נגענו עד עכשיו בהמון נושאים ובשאלות של זהות שאולי גרמו לנו ככה לזוז לא בנוח בכיסא ולשאול את עצמנו שאלות על עצמנו שוב מבלי לאיים על הזהות שלנו, ובמושב השלישי שלנו הפוקוס עומד להיות קצת אחר. אז אנחנו באמת חיים כבר המון זמן בתקופה של שינויים מתמידים, והיה אפשר להניח שנתרגל לעניין, אבל איכשהו אנחנו ממשיכים להיות מופתעים כל הזמן מהקצב ומהעוצמה של השינויים. זה בולט מאוד, לפחות בעיניי, בכמה מישורים. המישור הפוליטי-חברתי, שלפעמים נראה שהוא מתכתב מרגע לרגע. המישור הדיגיטלי, שבאמת בכל פעם שהשתלטנו על פלטפורמה אחת, כבר מגיעה פלטפורמה אחרת. והמישור השלישי הוא בעיניי בני הנוער, שהם בעצמם בני אדם, בני אנוש, מפוצצים בהורמונים, שמצבי הרוח שלהם, איך נאמר, משתנים בקצב מאוד מסחרר. והמישורים הללו, שלושת המישורים הללו, ימשיכו לעצב את העתיד שלנו. המישור החברתי-פוליטי יכתיב לאן החברה הישראלית תתקדם. המישור הדיגיטלי ימשיך לעצב את האופן שבו אנחנו מתקשרים אחד עם השני, ובני הנוער הם המדענים, העיתונאים, ההוגים והפוליטיקאים העתידיים שלנו. הם בעצם פוליטיקאים שגדלו בטיק-טוק. ואני לא אומרת את זה כלהתריס ולא כדבר רע, כי זה מה שזה. המטרה שלנו עכשיו תהיה להבין איך בתוך התנועה המאוד כאוטית הזאת אפשר למצוא את הסינכרון הנכון. לא איזה מתכון אידיאלי, אלא מערכת מיטבית, מערכת גומלין מיטיבה, בינינו ובין החינוך האזרחי לבין הטכנולוגיה. זה מה שננסה לעשות במושב הנוכחי. אני מתכבדת להזמין עכשיו את דוקטור דן ממלוק מאוניברסיטת תל אביב. דן חוקר את הקשר שבין חינוך אזרחי לטכנולוגיה, והוא יספר לנו על חוסר הניטרליות של הטכנולוגיה ועל הפוליטיות שבה. דן ממלוק, בבקשה. שלום, צהריים טובים. אני שמח לפתוח את המושב האחרון העוסק באתגרים והזדמנויות של חינוך דיגיטלי. ביומיום שלי באוניברסיטת תל אביב אני עוסק בפילוסופיה של החינוך, בפילוסופיה של טכנולוגיה, בחינוך דמוקרטי, ואני חושב שהקשר הזה של בין טכנולוגיה, חברה וחינוך הוא הכרחי על מנת שאנחנו נברר בצורה עמוקה יותר את התנאים אולי ההכרחיים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון לפני שאנחנו בכלל מתחילים לדבר על חינוך אזרחי בעידן דיגיטלי. ואני רוצה להתחיל עם התמונה הזו שכולנו מכירים, התמונה הזו של אותו ילד שגדל עם הטאבלט ביד או עם הטלפון ביד או עם המחשב, והם נורא מיומנים, נכון? ויש לנו תחושה שהדבר הזה הוא טבעי, ולא בכדי כבר לפני 20 שנה ויותר טבעו את המונחים Digital Natives, ילידים דיגיטליים, ו-Next Generation, דור הרשת, והמונחים האלה הם נכונים. כלומר, יש הרבה מאוד יתרונות והרבה מאוד פוטנציאלים במה שאנחנו רואים. אבל המונחים האלה לא נטבעו בחלל ריק, הם נטבעו בתוך קונטקסט מסוים, הם נטבעו בתוך איזושהי הבטחה. ואם אתם תסתכלו כאן, וזה רק מדגם מייצג של ההבטחה הגדולה של טרנספורמציה בחינוך. והטרנספורמציה הזו כבר לפחות 2 עשורים יש לנו אותם. יש כאן דוגמאות של ספרים וכותרות גדולות שבאות על האופן שבו החינוך הולך להשתנות. והדגש בדרך כלל של ההבטחה הזו היא באופן שבו הטכנולוגיה הולכת להשביח תהליכי הוראה, לקדם חשיבה יצירתית ולמידה בסביבה מתוקשבת שתכין יותר טוב את הילדים למה שאנחנו קוראים להם כישורי המאה ה-21. אבל יש שם ממד שהוא חסר, ממד שהרבה פעמים נדחק לקרן זווית, וזה הקשר, אותו קשר שאמרתי שבין טכנולוגיה לבין חברה, והאופן שבו אנחנו מכינים את בני הנוער להתמודד טוב יותר עם המורכבויות של הטכנולוגיה הדיגיטלית. וככל שסקרתי מסמכי מדיניות בארץ ובעולם, בעיקר בארצות הברית וישראל, גם כאשר הקשר הזה בא לידי ביטוי, הוא נדחק לקרן זווית או לא מופיע כלל. וההתייחסות לקשר הזה חשובה, בפרט כאשר אנחנו באים לבחון היבטים הנוגעים לחינוך לאזרחות וחינוך לדמוקרטיה. או אם אני אגיד את זה אחרת, השאלה של מהי אזרחות דיגיטלית וכיצד אנו יכולים לסייע לתלמידים לפתח תפיסה עמוקה של החיים שלהם בחברה דמוקרטית, מקבלת חשיבות גדולה יותר ככל שהטכנולוגיה הדיגיטלית נהיית אינטגרלית יותר בחיים שלנו.
ואני רוצה לגעת בשלושה נושאים, בשלושת הנושאים הבאים בקצרה. האחד זה ההבטחה לדמוקרטיזציה של הידע. הדבר השני, האתגרים שקיימים לנו בהקניית ידע בעידן הזה, וגם בשביל לא להיות לגמרי דיסטופים, בכל זאת לדבר על הזדמנויות שקיימות. ואם אני חושב על המונח הזה, על הדמוקרטיזציה של הידע, אני חוזר לחיים שלי, לילדות שלי, בשנות ה-80 וה-90. וכל מי שנולד לפני תחילת המילניום הזה יודע שמקורות הידע שלנו היו ספרים, בעיקר ספרי לימוד, אנציקלופדיות, המורים שלנו כמובן, שיחות. מי שמאיתנו מאוד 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 רצה והתעניין, אז הוא הלך אולי לספרייה והקשיב לתוכנית ברדיו או ראה טלוויזיה, אבל זה פחות או יותר מה שהיה. והמהפכה, מהפכת האינפורמציה, אי אפשר לזלזל ולהמעיט בערכה באופן שבו היא שינתה את החיים של כל אחת ואחד מאיתנו, ואת האופן שבו אנחנו צורכים מידע. ותחשבו על כך, מנועי חיפוש, אנציקלופדיות, מאגרי מידע אינסופיים וגישה באמת למקורות שנוגעים כמעט לכל תחום ידע נתפסים, לא אחת ובצדק כדמוקרטיזציה של הידע. וכמו שאמרתי, אין להמעיט בתמורות הללו, אבל אני רוצה לשאול מספר שאלות. השאלה הראשונה היא כיצד ידע במרחבים הדיגיטליים נוצר ומופץ. השאלה השנייה היא מהו הערך של אותו ידע, או בלשון אחר, בעולם שבו כל אחד יכול ליצור ולהפיץ סוגים שונים של ידע, כיצד אנו מבחינים בין מידע מהימן ללא מהימן. הנקודה השלישית היא מהי המשמעות של היות אזרח מושכל בעידן של הצפת סוגים שונים של מידע וידע. והשאלה האחרונה היא האם אנו יכולים להיות בטוחים שהפתיחות הזו של האינטרנט והגישה לידע בהכרח מחזקים את הדמוקרטיה. והדיון על הדמוקרטיזציה קשור מיני ובי באופן שבו דור הרשת, מה שקראתי לו קודם ילידים דיגיטליים, רוכשים ידע ומפתחים את תפיסת העולם שלהם. עכשיו, חשוב כאן להדגיש, הגישה שלנו לידע או לאינפורמציה היא לא ערובה לכך שאנחנו הופכים להיות אנשים משכילים, היא לא ערובה לכך שאנחנו יכולים להבחין בין עיקר לטפל, היא יותר מזה לא יכולה להבטיח את זה שאנחנו ניצור סינתזה שבו אדם יפתח תפיסה מושכלת על אודות המציאות, וללא היכולת ליצור סינתזה כזו עולה חשש לטענתי, כי התפיסה האזרחית של האנשים שגדלים היום תהיה צרה, מוגבלת, ותשפיע על היכולת שלהם לקיים שיח ער על אודות נושאים דיומא, על אחת כמה וכמה בחברה שהיא מפולגת, מקוטבת ורבת גונים. וחוקרים שונים מציינים את החשיבות שלא רק לגישה שיש לנו לידע, אלא לאופן שבו אותם שדות ידע מאורגנים, והפילוסוף הנודע ג'ון דיואי כבר הזהיר לפני 100 שנה, יותר מ100 שנה בספרו דמוקרטיה וחינוך, שלמידה אינה פיסות של מידע שאנחנו לוקחים ככה, זה לא bits of information. אנחנו צריכים ליצור את היכולת, ליצור קשר בין התלמיד או בין הלומד, בין התוכן הלימוד ובין החברה שבה הוא חי, וזה דבר שהוא מאוד חשוב. וכאן אתם בטח אומרים, יפה מאוד, אבל יש גם כמה אתגרים שהם קיימים באופן אינרנטי בתוך המערכת, וחלק הם בתוך המערכת, חלק הם בפרדיספוזיציות של החברה כולה. הדבר הראשון שאנחנו תופסים את הטכנולוגיה ככלי ניטרלי, ככלי שחף מהשפעות חיצוניות, והדבר הזה עלה במחקרים שלי כאשר ראיינתי מורים ובחנתי מסמכי מדיניות, ואנחנו צריכים לבוא ולהבין, לזהות את המניעים או את החלקים, האלמנטים האידיאולוגיים והכלכליים שטכנולוגיה נוצרת ומעוצבת בתוכה. הדבר השני שאולי אפילו עוד יותר חשוב, היא שבעוד שמסמכי המדיניות רואים בטכנולוגיה כהבטחה למהפכה חינוכית, חשוב בהקשר של חינוך לקידום לאזרחות דמוקרטית לחרוג אל מעבר להבנת הטכנולוגיה ככלי להעברת חומר בצורה יעילה יותר, ולזהות את הפוטנציאל, ויש פוטנציאל שגלום בכלים הטכנולוגיים לקישור בין התוכן לחיי היומיום, כמו גם לקישור, וכאן נאמר על ידי כמה מהדוברים בפאנל המצוין הזה, בין התוכן שנלמד לקשרים ההיסטוריים, החברתיים והפוליטיים. ואני רוצה להדגיש, אני לא מדבר רק על שיעורי אזרחות, זה יכול לבוא בשיעורי מדעים, זה יכול לבוא בשיעורי היסטוריה, וזה יכול לבוא בשיעורי ספרות ועוד. הדבר השלישי הוא שהאוריינות טכנולוגית היא לא סט של מיומנויות טכניות.
אנחנו צריכים להבין שהעולם, המרחב שבו אנחנו היום, הזירה הזו הטכנולוגית, הווירטואלית, שבו בני נוער וכולנו רוכשים מידע, היא זירה מאוד מגוונת שדברים מיוצגים בצורות שונות, ואנחנו להבין את הניואנסים האלה, זו אוריינות דיגיטלית ביקורתית אם תרצו, ועל אלה יש להוסיף אולי את העידן הנוכחי של הצפה של ידע עם מיסאינפורמציה ודיסאינפורמציה. ב-2018 נטבע מושג שנקרא פוסט אמת, ונוכח ההתפתחות התופעה הזו, שאנחנו אומרים פוסט אמת, אנחנו מדברים על עיוות עובדות והבניית תפיסות ועמדות ציבוריות על בסיס דעות, נטיות פוליטיות ואמונות אישיות, וכאן אני טוען ששומה עלינו כאנשי חינוך לתת את הדעת, כי התופעה הזו היא לא משהו שנמצא שם בחוץ, זה לא משהו שנמצא במרחב הפוליטי ובמרחב הציבורי, זה משהו שמשפיע על כולנו, על אחת כמה וכמה. אמר כאן רן יפה, אנחנו כרגע מעצבים את הזהות שלנו, זה הזמן לסייע לבני הנוער, לבוא ולהבין את המורכבות של המרחבים הללו ולהיות צרכני ידע מושכלים יותר. אני אעבור אולי ככה בכל זאת לצד האתגרים לדבר על כמה אולי פוטנציאלים שקיימים לנו. והדבר הראשון הוא שכמו שהצפה של מידע יש בה סכנות, יש בה גם יתרונות. ואולי לפני הנער שהייתי לפני 30 שנה, שהיה לו את הספר המאוד מסוים ואת האנציקלופדיה המאוד מסוימת, היכולת שלנו להיחשף לנושאי דיומא דרך פרספקטיבות שונות, דרך עמדות שונות, דרך מגוון רחב של תפיסות שונות בחברה, הוא יכול לצאת כנגד מגמות של אינדוקטרינציה. הנקודה השנייה שהיא חשובה לא פחות היא שהזכירו כאן פרויקטים שנעשים בין קבוצות שונות באוכלוסייה, וקיימים פרויקטים כאלה במשרד החינוך שתלמידים נפגשים באופן פרוזאי אחד עם השני. לטכנולוגיה דיגיטלית יש אפשרות ליצור רצף, שזה לא יהיה 2 או 3 מפגשים, אלא ליצור קשר הדוק יותר בין אנשי ההוראה, בין התלמידים, ניצור דיונים על נושאים שמטרידים אותנו. ראינו כאן את הקבוצות שמדברות. הדיון הזה צריך להיות דיון שוטף, וזה דבר מאוד חשוב. הדבר האחרון שאני אתייחס אליו כרגע, לפני שאני אסכם את דבריי, הוא שיש גם קידום פעילויות. אנחנו מאוד התרגשתי מהדברים של רן, אני לא רואה אותך כרגע, אבל מאוד התרגשתי מהדברים שאמרת על המעורבות של תלמידים, ועל האופן שבו הם רוצים לקחת חלק בפעילות הציבורית, ואני חושב שהדבר הזה חשוב, היכולת של לתת לתלמידים קול, והטכנולוגיות היום, ויש לי דוגמאות שאני לא ארחיב עליהן כרגע, יש דוגמאות בעולם לאופן שבו תלמידים מגייסים את הטכנולוגיה על מנת לקדם יוזמות חברתיות, ולדבר על נושאים שונים, אחרי נושאים שבמחלוקת, וכלי נושאים יומיומיים, שדיברו כאן קודם, למשל על נושאים של אקלים, יש היום יוזמות של אקלים שאנחנו רואים שתלמידים משתתפים בהם, והנושאים שבמחלוקת הם לא חסרים, על כך אנחנו נוכל לדבר גם שעה שלמה. אני רוצה לסכם ולומר כמה דברים, אולי לפני שהפאנל כאן ייכנס לעובי הקורה. על מנת שאנחנו נוכל לקדם אזרחות דמוקרטית בעידן דיגיטלי, אני מאמין שאנחנו צריכים לחשוב לפחות על 3 תנאים הכרחיים. התנאי הראשון, כמו שאמרתי, הוא לזהות בכך שהטכנולוגיה היא לא ניטרלית. הטכנולוגיה היא מעוצבת בתוך קונטקסט כלכלי מסוים, בתוך קונטקסט אידיאולוגי מסוים, ועל אחת כמה וכמה שאנחנו מדברים על הרשתות החברתיות, שהם היום אגב המקור המרכזי לידע פוליטי בקרב בני נוער. הדבר השני שאנחנו צריכים להבין, שהוא לפני שאנחנו מדברים על אזרחות בעידן הדיגיטלי, היא להבין מה קורה באזרחות בעידן הלא דיגיטלי, או במרחבים החוץ דיגיטליים, ולחרוג, ונשיא האוניברסיטה הבהיר את הניואנסים של ההבדל בין דמוקרטיה פרוצדורלית לדמוקרטיה מהותית בצורה מאוד בהירה, ואני חושב שדמוקרטיה, שאני רוצה להוסיף על כך שדמוקרטיה במובנה העמוק היא פרויקט מתמשך, ומעבר לניואנסים של ההבנה של איך המערכות השונות עובדות, עלינו לזהות את האופן שבו סוגי שיח שונים השתנו בתוך החברה, ולסייע לדור הצעיר לזהות את הניואנסים השונים של המערכות השונות, כפי שנשיא האוניברסיטה ציין בתחילת היום הזה, על מנת שיוכלו לפתח עמדה מעמיקה כאזרחים ביחס לדמוקרטיה. וכאשר חושבים על המרחב הדיגיטלי, החשיבות של הקניית הבנה מעמיקה ומושכלת ביחס לדמוקרטיה חשובה שבעתיים. לצד הנגישות היוצאת דופן בתקופתנו למידע ולידע, וליכולת להשתתף באופן פעיל בשיח הציבורי,
כך גם גוברת הסכנה להשטחת הדיון הציבורי, כמו גם לתפיסת מציאות המושתתת על מידע בלתי מהימן. והדבר האחרון שאני רוצה לסכם איתו, זה שעלינו לפתח אוריינות דיגיטלית ביקורתית, לא אוריינות דיגיטלית, אלא אוריינות דיגיטלית ביקורתית, שחורגת מעבר להיבטים הטכניים של שליטה במרחבים וירטואליים. ואולי בהמשך לנקודה הקודמת של השטחת הדיון, הקניית כלים לבחינת האופנים שבהם נושאים שונים מיוצגים במדיה הדיגיטלית, הכרחיים לפיתוח תפיסה ביקורתית ביחס לתכנים שתלמידים וכולנו נחשפים במרחבים הווירטואליים. אני מקווה שהנקודות האלה נותנים חומר למחשבה לכם וחומר מחשבה לפאנל שידבר כאן עוד רגע, ואני רוצה להודות לכם על ההקשבה.